טליה שואלת אותנו, לצערי, אמי מעליבה אותי מול ילדיי. מה עליי לעשות כדי לא להיכשל בכיבוד הורים? שאלה קשה, כואבת, ואני אולי אציע לך שני דברים. בראש ובראשונה, לנסות למצוא אישיות שקרובה, שאימך מעריכה, ולבקש ממנה שהיא... באיזושהי צורה אולי אותו איש או אישה ידברו עם אימא שלך ויגידו לה את הנזק שנעשה בדבר הזה, כי הפגיעה הזאת היא פגיעה שהאימא פוגעת בעצמה, כי לילדים בסופו של דבר הם לא מרגישים טוב עם מרירות של סבתא, זה לא נעים להם, לילדים עצמם, והיא פוגעת בך בסמכות ההורית שלך, זה דבר חמור. אם חלילה זה יהיה מצב שאת רואה שאינך יכולה אחרת, כדאי יהיה גם להתייעץ עם סמכות מקצועית, וייתכן שאולי אפילו למעט במפגשים שמגיעים למצבים שכאלה. אני מאוד לא רוצה את זה, כי קשר של דורות של ילדים עם הורים ועם סבים וסבתות, קשר של סבים וסבתות עם ילדיהם ונכדיהם, הוא בסיסי, הוא חשוב, הוא... כל עם ישראל יוצא, אנחנו שוב מתקרבים לפסח, משפחות מסבים ליד השולחן, זה דבר שחייב להיות. אבל אם המפגש הזה יוצר נזקים, אז uh, כדאי להתייעץ עם איש מקצוע. יכול להיות שגם את אולי טועה, יכול להיות שגם את אולי מתנהגת בצורה לא נכונה, ואומרת דברים שלא צריכים להיאמר, או עושה מעשים ש... אל תעשי אותם כשהאימא נמצאת, כדי לא להגיע למצבים הללו. אבל כדאי להתייעץ עם אנשי מקצוע שמכירים, ישנם כאלו שמומחים, תיאום מורי, יודעים לצ... לתת את הייעוץ הנכון, ותמצאי את זה, כי חבל על כל יום של תחושה לא נוחה ושל נתק שעלול להיות, ואחריו לתקן קשה.